רגע, פית, אבל תעשה עוד פעם עם הלימון, כאילו. איזה פיצה? זה כבר נראה מזוים, אה? בקבלה? כן. כי רציתי לרשום לנו בירות, על החדר שלי אמרה לי, אבל אין לך פיצה. בקיצור, אני לא יכול לעשות לנו כלום. עכשיו נשאר פה עד 8 בערב. בואו לפארק אופיר לפסטיבל הגן שם. ולים? ולים, בואו. יאללה, לימון נזוהים. או מבואי, מה, תסוף את זה לפרצוף? על המוש. על המוש. זה בדיוק על ירושלים. תריח את היד שלי. כבוד, תן כבוד. פגר. מריחה מזיון. יא פרוץ. מי מריח? יא פרוצה שכמוך. יא פרוץ. תראי אותו, גרטו. יאללה, היידה. היידה. תמיד מה היה? אנחנו מירושלים. קרינה, מה עם המטוסים? אלה החיות, החיות. גם אני. וגם הרגל שלי.